חן כן, גלבוע, אתה יכול להסביר את הקטע של מיליוני השקלים שעברו לבית אל, איך נתתם לזה לקרות? חן, כן, לא נתנו לזה לקרות. כשהם העבירו את הכסף לבית אל, מי שלא יודע, הסיפור הוא כזה. יש על גבעה ליד בית אל מחנה צבאי. כשפינו את גבעת האולפנה, אמרו, יפנו אותו וייתנו להם לבנות שם משהו. באו אליי כשר אוצר, ביקשו ממני בשביל זה 70 מיליון שקל, אמרתי, לא תקבלו. אני צריך את הכסף הזה בבאר שבע. אני צריך את הכסף הזה בקריית שמונה. אני צריך את הכסף הזה לילדים עניים, לארוחות חמות, לא לגבעה שאין עליה שום דבר. ואז, שבוע אחרי שעזבנו את הממשלה, אמרו, טוב, הם אינם. ועכשיו הם העבירו את ה-70 מיליון השקלים, ואמרו בקולם, זה פורסם בתקשורת, עכשיו שלפיד עזב, אפשר להעביר את הכסף לגבעה הזאת ליד בית אל. לוקחים כסף של אזרחי ישראל, כסף אמיתי, כסף גדול, כסף ששייך לכם. וזורקים אותו על גבעה שאין אליה שום דבר, כי יש פריימריז בבית היהודי והיה פריימריז בליכוד.